בנות, לאן הולכים? בגלשה של הפיל. לשחרר! לעזוב! אף פעם לא נמאס! אף פעם לא נמאס! אנחנו לא עולים על מתקנים שצריך לשים בהם כסף, ואני לא קונה לכם שום דבר, ברור? בנות, זה האחרון, כן? אבל זהו, אני לא קונה יותר כלום. יאללה, בנות, תבחרו מה שאתם רוצות. אבל בנות, זה האחרון, כן? רות, את לא צריכה לעלות, זה עולה לבד. רות, זה לא עולה לבד, את צריכה לעלות. אבל בנות, זה האחרון, כן? אבא מתקשק. אפשר להשתיק בשקט? בנות, זה האחרון, כן? רוצות שאני אקנה לכם את הבובות האלה? אבל בנות, זה האחרון, כן? תראו איזה יופי, כמה טיפודים, פטריות. בנות, אמרנו די. די, בנות, אמרנו די, לא? בנות, אתן רואות את המקדונלדס הזה?